שלום, שמי אודליה יואב ואני תלמידת כיתה ט' באולפן הצבי הרחובות במדינת ישראל. המוצג שלי נקרא הכוח שבך ומתאר את סיפור חייה של סבתי, סבתא ג'ולי, שנולדה בתוניס ב-1922. במוצג ניתן לראות תחנות המשקפות אירועים חשובים בחייה של סבתי, המבוססים על כוח האמונה והתפילה. בצעירותה התייתמה מאמא, ואמא החורגת הפלטה אותה על פני בנותיה האחרות, ובגיל 9 בלבד ברחה לבית דודתה, שלמרות שהיו לה עוד 10 ילדים גידלה אותה בחום ואהבה. וזה ניתן לראות בתחנה הראשונה, וחצי הבית שאינו צבוע מסמל את בית אמה החורגת הקר והמנוכר, וחצי הבית צבוע מסמל את בית דודתה החם והאוהב. בהמשך חייה התחתנה בהיותה בת 12 בלבד, ונולדה לבת, אך לאחר מכן הייתה קרה במשך 10 שנים. היא התפללה ושפכה את ליבה בקברי צדיקים, ולילה אחד חלמה חלום שבו אליהו הנביא מביא לה את מפתח הלידה, ואומר לה שתעלה לארץ ישראל, ובדיוק בתוך שנה מהחלום יוולד לבן. בעקבות החלום היא משכנעת את בעלה לעלות לארץ ישראל, אך בו עניה, כשמספרת לו שהיא בהיריון, לא האמינה ותראה זאת במחלת ים. 3 חדשים לאחר שעלו לארץ, נולד להם בן, הם קראו לו אליהו על שם אליהו הנביא, שנגלה אליה בחלום. בארץ ישראל הם גרו במעברות, ויום אחד שישבה במרפסת, הגיע אליה הנחש. היא אמרה לו, אני לא רציתי לך כלום, אתה אל תעשה לי כלום. הנחש הסתובב והלך. בהמשך חייה נולדו לו עוד הרבה ילדים ועינים וצאצאים, והיא גידלה את כל משפחתה בחום ובמסירות ובאמונה גדולה. וכל פעם שאחד הילדים או הנחלים שלה היו בצבא, הייתה צמה כל שני וחמישי להצלחתו עד שחזר. במרכז המוצג ניצבת דמות אישה, שהיא בעצם סבתי ובידיה ספר תהילים, שמסמל את תפילתה ואמירת התהילים הרבה שלה, שלא פסקה אף עד גיל מאוחר. האישה מוצגת כמעין עץ הפוך של שורשים למטה, שהצמרת למטה, כלומר שורשים למעלה. היא הגזע החזק והאיתן שמחובר לשמיים בעזרת השורשים של האמונה והתפילה. כמו אחרי הסבתא נפטרה בט"ו בשבט, דבר שמוסיף עוצמה לדימוי העץ. התפילה והאמונה שלה שפכו אור על כל האירועים בחייה, ואת זה מסמלות קרני האור במוצג. הפסוק הלקוח מספר תהילים, להגיד בבוקר חסדיך ואמונתך בלילות, מדגיש את העובדה שגם בבוקר, כשרואים, גם שהיה לה טוב בחיים, זכרה תמיד את הקדוש ברוך הוא התפעלה עליו ועודתה לו. וגם בלילה, כשחשוך, גם ברגעים הכי קשים בחיים שלה, תמיד זכרה את הקדוש ברוך הוא והתחזקה באמונה. סבתא היא דמות מאוד משמעותית עבורי, ואני נעומדת מן הרבה לחיים שלי על כוח האמונה והתפילה. וסיפורו הוא בעצם סיפורה של כל נשות ישראל במהלך ההיסטוריה. שבכל האירועים הקשים שהיו להם בגלות ובארץ ישראל, תמיד זכרו את הקדוש ברוך הוא והתפללו והאמינו בו, וזה הדבר היחיד שיחזיק אותם במשך כל השנים האלה.